שלום ומועדים לשמחה לכל חברי הקבוצה היקרים של בית המדרש הקהילתי. כבר כמה חודשים שאנו צועדים יחד ולומדים את ספר דברים, החסרנו אמנם כמה פרשות, אבל באופן כללי עמדנו על המבנה ועל המהלך של ספר דברים, ששיאו היה בברית ערבות מואב, ברית שבה הקדוש ברוך הוא בעצם קוראת בעצם מתוך רצון ברית עם עם ישראל על השותפות שתהיה ביניהם, ברית שכוללת התחייבות של ישראל לשמירת תורה ומצוות, ברית שכוללת הסכמה מצידם, נקרא לזה לסנקציות, או לתוצאות הרות האסון שעלולות להיות לחוסר שמירת תורה ומצוות. וחשבתי שזה יהיה מתאים אחרי שראינו את המהלך הכללי של הספר, שלא נפסיד את הפרשה האחרונה, שלמעשה משלימה את פרשת האזינו. אז כיוון שאנחנו לא נפגשים, אני מקליט את השיעור הזה, ולמי שיש זמן, נשמח שישמע את הדברים, וכך תושלם התמונה השלמה של ספר דברים. אני רוצה להזכיר מספר דברים שאמרנו על פרשת האזינו. אחרי שנגמר סיפור הברית כביכול, וסיפור הברית נגמר בצורה לא קלה, נזכיר, הברית מסתיימת בקללות וגלות, וזהו. אבל היה נספח בפרשת ניצבים, שקראנו לו פרשת התשובה, שבה מבטיח הקדוש ברוך הוא, שגם כשעם ישראל יהיה בגלות, כי הם הפרו את תנאי הברית, ולמעשה קיבלו על עצמם שאם הם יחטאו ולא ישמרו דרך התורה והמצוות, אז יענשו בגלות. אבל הגיעה פרשייה שאומרת שגם בגלות, אם עם ישראל יחזרו בתשובה, אז גם הקדוש ברוך הוא יחזור ויגאל אותם וישיב אותם אל הארץ. אחר כך הגיעה פרשת וילך, שבה הקדוש ברוך הוא אומר למשה לכתוב ספר תורה של מעשה מכיל את כל תנאי הברית של ערבות מואב, אבל אחר כך שוב קורא הקדוש ברוך הוא למשה ושוב משה לעם ישראל, ושם כבר המנגינה אחרת לגמרי. אומר השם למשה, אני יודע שאחרי שאתה תמות העם יזנה וילך אחרי אלוקים אחרים. וגם משה אומר את זה לעם ישראל, אבל הוא נותן להם שירה שתשמש אותם ברגעים הקשים האלה. לפני שמשה מת, והתורה מדגישה שהכל אחרי מותו, זאת אומרת משה עומד למות, הוא אומר אני יודע מה יקרה אחרי מותי, אתם תחטאו, אתם תלכו אחרי אלוקים אחרים, אבל תהיה לכם את השירה הזאת. מדובר בשירה שכתב משה, וראינו שבפירוש התורה, השירה הזאת מדברת על השם בגוף שלישי, זאת אומרת זאת שירה שמשה כתב. השירה הזאת מציגה שכשעם ישראל יחטא, וישמע נשרון ויבעט, אז גם הקדוש ברוך הוא יסתיר פניו מהם, ויבואו גויים, וישעבדו אותם, ויפגעו בהם, ויקרה לעם ישראל צרות, ויהיה פחד גדול, עד לכדי כך שהיה ראוי שהם יושמדו, אבל, והסברנו את זה באריכות בפרשת האזינו, בגלל שזה יוליד חילול השם, אז ההשמדה לא תהיה גמורה, ובסופו של דבר הקדוש ברוך הוא יושיע את עם ישראל. בלי שהם חזרו בתשובה, ודיברנו על כך שבאמת שירת האזינו מציגה מודל של גאולה שאינה תלויה בתשובה. את השירה הזאת לימד משה את עם ישראל לפני מותו. הפרשה שלנו, פרשת וזאת הברכה, משלימה את פרשת האזינו. אם פרשת האזינו היא שירה שנותן משה לעם ישראל לפני מותו, פרשת וזאת הברכה היא ברכה שנותן משה לעם ישראל לפני מותו. שירת האזינו היא בנוסח שירי, היא גם שורה, היא כתובה בצורה שירית. פרשת וזאת הברכה אמנם לא כתובה בצורה שירית, אבל הסגנון הוא שירי, ברכה שירית שנותן משה לעם ישראל לפני מותו. שתיהן מדגישה התורה שמשה נותן אותם לעם ישראל לפני מותו. אבל אלה נקודות הדמיון, אבל יש הבדל גדול ועצום בתוכן בין שירת האזינו לבין פרשת וזאת הברכה. פרשת האזינו כוללת בעצם מין תחזית קודרת, שבה בעצם משה אומר, אני יודע, זה יקרה, אתם תחטאו, וכשתחטאו תאנשו, והעונש יהיה קשה, אבל הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אתכם לגמרי. זה בעצם התוכן של פרשת האזינו, ולזה היא נועדה, שעם ישראל, כשיקרו לו כל הצרות, השירה הזאת, תגיד, תהיה בפניהם עד, שהקדוש ברוך הוא לא עזב אותם, ולשכח צורת ההנהגה שלו, שהוא מנהיג את עם ישראל. פרשת וזאת הברכה, היא מדברת במנגינה אחרת לגמרי. משה מברך את עם ישראל,
כביכול הוא מרגיש צורך להשלים, אחרי שנתתי לכם שירה קודרת כל כך, אני גם נותן לכם ברכה, כאילו אולי אני אוסיף, ותבחרו, האם אתם רוצים יתקיימו בכם דברי השירה, שירת האזינו, או דברי הברכה של פרשת וזאת הברכה. תכף נעמוד על התוכן של הברכה. אנחנו היום יכולים בפרספקטיבה היסטורית להגיד שהיו תקופות שהברכה התקיימה, בעיקר בספר יהושע, והיו תקופות שהכללה או שפרשת האזינו התקיימה, בעיקר בספר שופטים. אז זה הרקע הכללי להבנת פרשת וזאת הברכה. מתוך המבט הזה נבוא ונתבונן בתוכן, מה בעצם אומר משה לשבטים בפרשת וזאת הברכה. אני אקדים ואומר, תכף נראה גם את הפסוקים, פרשת וזאת הברכה היא פרשה קשה, כי יש בה הרבה מילים קשות. אנחנו לא נתעסק בפסוקים הקשים, אנחנו נתעסק בפסוקים המובנים, ומתוכם נבין את המהלך הכללי של פרשת וזאת הברכה. אז בואו נשתף ונראה יחד את הפסוקים. פה מתחילה. זאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, אני עכשיו פסוק ב', ויאמר, אדוני מסיני בא וזרח משעיר למו, הופיע מהר פרן ואתה מרבבות קודש, מימינו אשדת למו. אי אפשר להתבלבל בפסוק הזה, הפסוק הזה מתאר שהקדוש ברוך הוא מסיני בא, זורח על עם ישראל מהמדבר, משעיר, מופיע עליהם מהר פרן. נכון? ברור שמדובר על ההתגלות של השם אל עם ישראל ונתינת התורה. באמת חז"ל דרשו מימינו אש דת למו, הוא נתן להם דת באש לעם ישראל. נזכיר שבפרשת האזינו מתואר שהקדוש ברוך הוא כביכול מצא את עם ישראל במדבר, לא מוזכר מתן תורה. פרשת האזינו באמת לא מתאים להזכיר את מתן תורה, כי פרשת האזינו לא מדברת בזכותם של ישראל, אלא להפך, בגנותם של ישראל, שאחרי מותו של משה יחטאו. לעומת זאת פרשת וזאת הברכה מדברת על הפן החיובי, ולכן לא מוזכר שהשם סתם מושא את עם ישראל במדבר, אלא מופיע אל עם ישראל ונותן להם את התורה. כן? ואף חובב עמים, רוב הפרשנים מסבירים שהעמים האלה, הכוונה פה לשבטים, זאת אומרת זה לעם ישראל, כל קדושיו בידיך, כל קדושיו של עם ישראל הם בידיך כלפי הקדוש ברוך הוא. תוקו לרגליך יישא מדברותיך, תוקו לרגליך זה מילים קשות, אבל יישא מדברותיך, את דברותיך, עם ישראל מקבלים עליהם את דברות השם, וכביכול עם ישראל מגיבים, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, מוכנים לקבל את התורה. אלה דברי הקדמה של משה לברכות, והמסקנה, ויהי ישורון מלך, ישורון זה כינוי לעם ישראל, יש לעם ישראל מלך, השם, בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, עם ישראל מתאספים יחדיו ויש להם מלך. ומפה משה מתחיל את הברכות. אני אקדים ואומר, אני רוצה להראות שהברכות כולם עוסקות בתקופת ההתנחלות של עם ישראל בארץ ישראל. ועל זה משה מברך אותם. כביכול משה אומר, הדאגתי אתכם שאתם הקדוש ברוך הוא עלול לבעוט בכם כשתחטאו, יהיה עוד תקופה קודמת. אם אתם באמת תלכו בדרך השם, תכבשו את הארץ ותצליחו לנחול כל שבט ושבט את הנחלה שלו. אז נראה, יחי ראובן ואל ימות ויהי מיטב מספר. פסוק לא קל, אבל רעיון אומר ראובן וגד הרי קיבלו על עצמם להיות חלוצים לפני עם ישראל במלחמות עם הגויים בכיבוש הארץ, כיוון שהם נחלו בעבר ירדן המזרחי. אז אומר משה, יחי ראובן ואל ימות, למרות שהם החלוצים, יהי מיטב מספר, מעט ימותו, המתים שלו במלחמות יהיו ספורים. בסדר? ברכה להצלחה במלחמה. וזאת ליהודה, ויאמר, שמע אדוני כל יהודה ואל עמות הביאנו, ידיו רב לו, ועזר מצריו תהיה. שימו לב שלא מוזכרת פה מלכות של יהודה, כי הברכה של משה עוסקת בתקופה הקרובה, בתקופת ההתנחלות. מלכות תהיה ליהודה רק בתקופת דוד המלך, כמה מאות שנים יותר מאוחר. אז מה כן הוא מברך? אל עמות הביאנו, אל עמו הכוונה אל נחלתו, לא אל העם שלו, יהודה נמצא בעם שלו, אלא אל הנחלת העם שלו תביאנו. עזר ידיו רב לו פסוק קשה, ועזר מצריו תהיה, השם תעזור ליהודה מידי צריו האויבים שלא, כאילו במלחמות. אז שוב אנחנו רואים פה נחלה והצלחה במלחמה. ללוי יש פה ברכה ארוכה, רובה עוסק באמת במיוחד בשבט לוי שלא השתתפו בחטא העגל,
אני אדלג על הפסוקים האלה, זה הפסוקים הראשונים, תומך עבורך על איש חסידיך, ניסיתו במסע כשלווים עמדו בניסיונות, האומר לאביו ולאמו לא ראיתי, כאילו אפילו את בני המשפחה שלהם בחטא העגל היו מוכנים להרוג, לא בני משפחה משבט לוי, אלא אם היו בני משפחה משבטים אחרים שחטאו בחטא העגל. הרי נשבח את שבט לוי על כך שהם למעשה בחטא העגל היו בצד של משה ופגעו בחוטאים, והשכר יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, הם יהיו מלמדי התורה, ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך, הם יהיו אלה שעובדים במשכן. ופה הפסוק החשוב לענייננו, ברך אדוני חילו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים כמיו ומשנאיו מניקומון. ממתי יש ללוי משנאים? ממתי יש כאלה שקמים מול שבט לוי? אז הכוונה שוב מתאים, המלחמות, גם שבט לוי נמצאים בתקופה של המלחמות. אנחנו אומנם יכול להיות שהם לא השתתפו בפועל, אבל כשבאים רואים להילחם בעם ישראל, גם שבט לוי בסכנה, נכון? באו 5 מלכי הדרום להילחם בכל עם ישראל, באו מלכי הצפון להילחם בכל ישראל. שבט לוי הוא חלק מהסכנה, ומברך משה גם את שבט לוי, אלה שקמים עליו ימחצו, השונאים שלו לא יוכלו לקום. לבנימין אמר, ידיד אדוני, ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. אין כאן אזכור של מלחמה, אבל כן יש כאן אזכור של נחלה, נכון? שאומר, יהיה לו נחלה כזאת, שהקדוש ברוך הוא חופף עליה, כביכול נחלת שכינה, ובאמת אנחנו יודעים שבנימין קיבל את הנחלה, שבה בסופו של דבר קם בית המקדש. ובין כתפיו שכן, רק אני אגיד, זה גם שהשכינה תהיה בין כתפות הערים שעוטפות את נחלת שבט לוי. אפשר מעיון במפה לראות שבט לוי שכלל את ירושלים, ירושלים אומנם היא הררית, אבל יש ערים גבוהים יותר, מלפחות 3 צדדים לירושלים, למקום שבו נמצא בית המקדש. אז זה מה שמברך משה, שהקדוש ברוך הוא ישכון בין כתפות הערים שעוטפות את נחלת שבט בנימין. אצל יוסף שוב, גם נחלה וגם מלחמה. וליוסף אמר, מבורך את אדוני ארצו ממגד שמיים מטל ומתהום רובצת תחת. גם אם לא נבין את כל המילים, אבל הכוונה ברורה. השם מברך את ארצו של יוסף. מגד זה כאילו מתיקות, מתיקות כזאת שנותן בתבואה, בפירות שיש בנחלת יוסף, מתיקות שמקורה בשמיים, מהטל של השמיים, או מהתהום, מים שבאים מהתהום, או שהאדמה מאוד פוריה. ממגד תבואות שמש, מגד גרש ירחים, כאילו גם השמש והירח, גם הם שותפים בלדאוג לכך שהנחלה של יוסף תיתן מגד, תיתן פירות טובים ומתוקים. זה הרצון, זה הרעיון הכללי של ברכת יוסף, זה ממשיך גם פסוק ט"ו וט"ז, אלה פסוקים קצת יותר קשים, אז אני לא רוצה להתעכב, אני יודע מה, פסוק ט"ז, בכל זאת נגיד, ממגד ארץ ומלואה, כאילו הארץ של יוסף ומלואה, יהיה בה כולה פירות מתוקים, ורצון שוכני סנה, הקדוש ברוך הוא ששכן בסנה, הוא רוצה לברך את נחלת יוסף, וכל הברכה הזאת תבוא על ראש יוסף ולקודקוד נזיר אחד. תבוא על ראש יוסף, שוב, יוסף והשבט שלו, נזיר אחד. יוסף הוא היה, בין אם הכוונה לבחיר האחים, נזר מלשון כתר, בין אם הכוונה מופרש מהאחים. בכל מקרה, הברכות האלה תבואו לנחלתו. ומלחמה גם היא מוזכרת. בכור שורו הדר לו, קרני ראם קרניו. זאת אומרת, שבט יוסף, השבטים אפרים ומנשה, הם יהיו כמו שור שנוגח, יהיה לו קרני ראם. בסדר? בהם עמים ינגח, יחדיו אפסי ארץ, ינגח עמים, אפסי ארץ הוא ינגח. ומי זה שבט יוסף שיעשה את זה? רבבות אפרים ואלפי מנשה. כלומר, מברך משה את יוסף גם בנחלה טובה וגם בהצלחה במלחמות, ברכה שכמובן התקיימה בכך שיהושע הוא זה שהליג את המלחמות של כיבוש הארץ, יהושע היה משבט אפרים. אנחנו נתקדם. זבולון, שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך, לצאת ולבוא. בדרך כלל זה בהקשר של מלחמה, שמשה אומר לא אוכל עוד לצאת ולבוא, אני לא אוכל להנהיג אתכם במלחמות. יהושע, הוא יצא ויבוא לפניכם, הוא זה שילחם לכם את המלחמות. אז אומרים על זבולון ויששכר, גם הם יצאו ויבואו. בסדר? אז זה מתאים לנו לעניין המלחמה. וגם תיאור הנחלה, עמי מר יקראו, שם יזבחו זבחי צדק, כי שפע ימים ינקו וספוני תמו נכון. עמי מר יקראו, שם יזבחו זבחי צדק, זה פסוק קשה, בגדול הוא מתאר שיעברו דרך, כאילו עמים זה שבטי ישראל, יעברו דרך נחלות זבולון ויששכר בבואם
לבית המקדש או למשכן השם שבשילה לזבוח את זבחי הצדק, ושוב מתאר את נחלת זבולון ויששכר, כי שפע ימים ינקו, זה מתאים לנחלת זבולון, וספוני תמורני חול, פסוק מאוד קשה, בכל מקרה חז"ל קישרו אותו אל נחלתו של יששכר. לגד, גד אמר, ברוך מרחיב גד, מרחיב את נחלת גד. למה מרחיב בהווה? כי גד כבר קיבל נחלה. כלוי שכן, שוכן בנחלה כמו כל לוי, וטרף זרוע אף קודקוד. גד כידוע הבטיחו כמו ראובן להיות חלוצים לפני עם ישראל במלחמה. אז מברך אותם משה בהצלחה במלחמה, את טרף זרוע אף קודקוד. והיה ראשית לו, את הנחלה, הוא קיבל נחלה ראשון, הוא וראובן. כי שם, בנחלה של גד, חלקת מחוקק ספרון, הכוונה למשה, ששם ייקבר. טוב, ויתר העם צדקת השם עשה ומשפטיו עם ישראל, פסוק קשה, אבל בגדול כנראה זה מדבר על משה, שהביא ראשי עם, עשה צדקת השם, והוא נתן משפטים לעם ישראל. כל זה נמצא, משה ייקבר בנחלת גד. ולדן אמר, דן גון אריה יזנק מן הבשן, ברור שהדימוי לאריה מתאר מלחמה, ושוב יזנק מן הבשן, זאת נחלתו של דן באזור הבשן. לנפתלי אמר, נפתלי שבע רצון ומלא ברכת השם, זאת הנחלה שלו תהיה מלאה ברכת השם, ים ודרום ירשה, הוא ירש באזור הים ובאזור הדרום. לאשר אמר, ברוך הם בנים אשר יהי רצוי אחיו וטובל בשמן רגלו. מה זה רצוי אחיו לא ברור, אבל טובל בשמן רגלו, שוב, ברכה שהנחלה שלו תהיה עם שפע של דברים שמביאים שמן, כנראה כמובן זיתים. אחרי שמשה גומר לברך פה את כל השבטים, הוא ממשיך לברך עכשיו בצורה כללית את עם ישראל על הנחלה. ברזל ונחושת מנעליך וכימיך דובעיך. פסוק קשה, אבל בגדול, רש"י הלך על הכיוון של מנעולים, שהארץ תהיה כאילו נעולה, ולא יוכלו הגויים להילחם בה, אבל גם אם נגיד שברזל ונחושת מנעלים, כמו שהנעליים של ברזל, כאילו שאפשר לדרוך בהם על האויבים. שוב, זה ברכה לעם ישראל שיצליחו במלחמות. אין כאל ישורון, אין כמו האל של עם ישראל, רוכב שמיים בעזרך, יש לך עם ישראל, מישהו שרוכב בשמיים יעזור לך במלחמות, מישהו שבגאוותו נמצא בשחקים, כאילו נמצא למעלה בשחקים. אני מדלג פסוק אחד שהוא קשה, האמת אולי לא מדלג, מעונה אלוהי קדם מתחת זרועות עולם, השם נמצא המעון שלו בשמיים, ומתחתיו זרועות עולם, זאת אומרת, וזה האל שיעזור לעם ישראל לכבוש את הארץ, ויגרש מפניך עם ישראל אויב, ויאמר השמד, אתם תשמידו את האויבים. שוב כן, ברכה לעם ישראל להצליח במלחמות ובנחלה, והתוצאה תהיה וישכון ישראל בטח בדעתן יעקב, אל ארץ דגן ותירוש, אף שמיו יערפו טל, השמיים יערפו טל, ייתנו לכם טל ברכה, כאילו אחרי שתשכנו שגם הארץ תהיה פוריה. אשריך ישראל מי כמוך, עם נושע בהשם, השם הוא זה שעוזר לכם. אשר חרב גאוותך, השם הוא החרב והגאווה שלכם. יכחשו אויביך לך, האויבים יהיו כחושים מולך, ואתה על במותם לא תדרוך, תרמסו את האויבים. אז גם אם לא הבנו כל מילה וכל פסוק, כן הבנו את הכוונה הכללית, משה נותן ברכה לעם ישראל, להצליח במלחמות, להצליח בנחלה. מהבחינה הזאת, זה ממש משלים את פרשת האזינו. פרשת האזינו שאמרה, יש לכם שירה שהיא תיזכר לכם לתקופות הקשות, יש לכם ברכה שמשה נותן לכם לפני מותו, ברכה שתעזור לכם בתקופות הטובות, בתקופות שתילחמו, תדעו ברכה שמשה מברך איש האלוקים, שתצליחו באמת במלחמות ובהתנחלות. אבל הייתי אומר שהברכה עושה גם מעבר לזה. הברכה כבר ממש קושרת כל שבט לנחלה שלו. עוד לא היה הגורל, אבל כבר ברור שיש חלק מיועד בארץ ישראל לכל שבט ושבט. הברכות פה אומרות את זה ממש מפורש, תכף נראה את זה ממש בפסוקים הבאים. משה בזה שהוא מברך כל שבט, שיזכה לנחלה שלו, שיזכה להיות בה, יזכה בברכת השם, בעצם כבר יוצר בפועל את הזיקה בין כל שבט לנחלה שלו. ובואו תראו באמת איך הדברים באים לידי ביטוי בפסוקים. בפרק אחר כך מספרת התורה איך משה עולה להר לראות את ארץ ישראל. כבר קראנו תיאור כזה פעמיים קודם בתורה, אבל פה יש משהו מיוחד. ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו ראש הפסגה אשר על פני יריחו, ויראהו אדוני את כל הארץ, את הגלעד עד דן. זה הוא מראה לו את כל הארץ, זה כבר קראנו. עכשיו תראו איך מתואר שהוא מראה לו את הארץ. ואת כל נפתלי, זה תיאור של נחלה. פתאום קוראים לחלק בארץ ישראל על שם השבט שינחל בו, ואת כל נפתלי. ואת ארץ אפרים ומנשה. יש ארץ שנקראת ארץ אפרים ומנשה.
כמובן הכוונה למקומות שינחלו בהם אפרים מנשה, הם כבר קרויים פה על שם העתיד. אמרנו שמשה בברכה שלו יצר זיקה בין כל נחלה לכל שבט. הנה זה בא לידי ביטוי בתיאור של התורה, שמשה רואה את ארץ ישראל, הוא רואה את ארץ אפרים. זה כבר לא סתם ארץ ישראל כללית, זה כבר ארץ אפרים, זה כבר ארץ מנשה, זה ארץ נפתלי, ואת כל ארץ יהודה עד הים האחרון. אז דרך המספר שבטים האלה, ויש לנו גם את דן, קראנו קודם, דן כבר מספר בראשית, המקומות קוראים דן, על שם המקום שבו ינחל שבט דן. אז מתוך התיאור הזה של התורה, אנחנו מבינים את המשמעות הגדולה של פרשת וזאת הברכה, הברכה שנותן משה, ואנחנו גם מבינים איך פרשת וזאת הברכה ופרשת האזינו משלימות אחת את השנייה. שתי סיומות לספר דברים. האחת, הייתי אומר, לא נעימה לשמוע, עם ישראל יחטא, אבל יהיה לו שירה לעד, שככה באמת הקדוש ברוך הוא ינהיג אותם בעת שהם לא יהיו בסדר, אבל אחת מלאה אופטימיות, עם ברכה של משה, ברכה שאמרנו יוצרת זיקה בין כל שבט לנחלה שלו, ברכה שנותנת לעם ישראל את המוטיבציה, הנה בורכנו להצליח במלחמות, נותנת להם הרבה כוח להעיז ולהילחם ולכבוש את הארץ, כפי שנראה אחר כך בספר יהושע. חזק חזק ונתחזק, בעזרת השם כשניפגש בשבוע שאחרי הבא, כבר נתחיל מתחילת התורה שוב את ספר בראשית, בעזרת השם שנזכה ללמוד ולעמוד על התכנים של כל הספרים, לראות איך הדברים הולכים ומתקדמים מפרשה לפרשה, כמו שעשינו בספר דברים. חג שמח לכולם ולהתראות.